burrito, a la bililala despacito, a la bililala burrito, a la bililala despacito, despacito, a la bililala despacito, a la bililala burrito, a la bililala burrito. אחי, אגדי! יש לנו סיס. תקשיב. כן. Despacito, arribilidale despacito, אמא שלך אדום על קופיטו, despacito, לא מאמין, אחי אני לא מאמין. תשמע, בואו לעולם הטיקי המדהים, טיקי. זהו, זה השיר. בואו לעולם הטיקי המדהים. בוא מקלט. אוקיי. זהו, יובל. אוקיי. שקט, תנו לי. בז. ו... יואו! אחי! לא מאמין לך אחי. אחי זה הכי נדיר, זה 2%. זה 2% אחי. ללחוץ כדי שיצא לי אגדי, אבל אתה יכול להדריך אותי מה אני צריך ללחוץ? ימין, שמאל למעלה. אוקיי, רגע, שוב פעם. ימין, שמאל למעלה. ימין. הופה. אני לא מאמין לך. אוקיי! עידן! מה יובל? אוקיי, אתה אחי! מטורף. אוקיי! צד שמאל, ואז אחרי השמאל למעלה. אוקיי, שמאל. המדהים. מבלבל את השכל! לא מאמין לך. מה אתה מבלבל את השכל? מה אתה מדבר? 3, 2, 1, בכבוד. אני רוצה שהיא תבוא איתי לסרט. בתוך הראש שלי אין אף אחת אחרת שתגרום ללב שלי תמיד לזוז לפי הקצב. על העצב. אני רוצה שתסכים ונעשה סרט. אני רוצה... 4 ו... תתחיל. הכל טובה? הכל יעבור. אמא אמרה תסתכל לאחור. 3, 4 ו... תתחיל. הכל טובה? הכל יעבור. אמא אמרה תסתכל לאחור. לא מאמין לך. אתה מבלבל. יאללה, נו, זה יביא לך. תזכור. תביא. תזכור, זה יביא לך. זה יביא מזל? כן. יאללה, בכבוד, יובל. תזכור. בכבוד. תזניק אותי, עידן, תזניק אותי. 5, חבר'ה, יובל דורה, בשיר, אני רוצה שהיא תבוא איתי לסרט. יובל, השיר הזה מדובר על חברה שלך, נכון? עידן, אל תדבר. 3, 2, 1, בכבוד. אני רוצה שהיא תבוא איתי לסרט. בתוך הראש שלי אין אף אחת אחרת שתגרום ללב שלי תמיד לזוז לפי הקצב. על העצב. אני רוצה שתסכים ונעשה סרט. אני רוצה... טוב, עידן! שמע, אתה, חבר'ה, חברה של יובל, אני אם את בלייב, איזה טוב הוא לירון, עדיין לא קולט. תראו איך הוא רזה, הטבור שלו בולט. ויוצא מהשיחים, רק את הרזים, אוי לירון, הכי כיף איתו, תן לי בבקשה שיטה, אחי. על מה אני צריך ללחוץ כדי שיצא לי אגדי, אבל אתה יכול להדריך אותי מה אני צריך ללחוץ? ימין, שמאל למעלה. אוקיי, רגע. ימין, שמאל למעלה. ימין. הופה. אני לא מאמין לך. אוקיי. עידן! צד שמאל. צד שמאל, ואז אחרי השמאל למעלה. אוקיי. שמאל. המדהים. לא מאמין לך. מה אתה מבלבל את השכל? מה אתה תראי מבלבל? אותו. תקשיב. מה אתה מבלבל? זוהי המדוזה, זוהי המדוזה, כן! זוהי המדוזה, מי שלא שר מי יזכן! אוקיי. האם זוהי המדוזה יביא לנו אגדי? אנחנו צריכים עכשיו לעשות למעלה. עכשיו זה מביא אגדי. הלוואי, אחי, בוא נראה. יאללה, 3, 4 ו... אני לא מאמין, אחי! אני לא מאמין, אחי! יואו, איזה קליפ! יובל, דבר אליי.
מה אתה רוצה לשיר להם למזל? כן. רגע, דואג לך? יש לך משהו למזל? רגע. לתת להם ככה לשמח את הצ'אט? דואג לך, עידן. דאג לי, יובל, תדאג לי. תקשיב. תדאג לי. שומע, אתה תקשיב, אני תקשיב, עידן. תמיד מקשיב לך. 3, עידן. 4 ו... זוהי המדוזה, זוהי המדוזה, כן! זוהי המדוזה, זוהי מסכן! טוב! זוהי המדוזה, זוהי המדוזה, כן! זוהי המדוזה, מי שלא שר מסכן! יאללה, 3, 4 ו... אני לא מאמין, אחי! אני לא מאמין, אחי!